בשנים האחרונות גבר השימוש בקבצי מש בסביבת SolidWorks. סריקות תלת-ממדיות וקונספטים מעצבים מגיעים פעמים רבות בפורמטי מש, ונדרש פתרון לשילוב שלהם בתכנון המודלים. כדי לאפשר שימוש נוח בקבצי מש בסביבת SolidWorks, נוספו בשנים האחרונות שיטות עבודה וכלים לעבודה עם קבצים אלו. בואו נראה דוגמה איך להוסיף קובץ מש של מתאם לתליית טלוויזיה לתוך הרכבת SolidWorks קיימת. אני מתחיל בפתיחה של קובץ המש לתוך פארט חדש. ניתן להשתמש בשלל הסיומות הרגילות לקבצי מש, OBJ, STL וכדומה. הקובץ שפתחנו אינו מכיל גוף סוליד. בשלב הראשון נזהה משטחים שנחוצים למייטים על ידי פקודת Surface for Mesh שמאפשרת בקלות לזהות משטחים סטנדרטיים. לאחר שזיהינו את המשטחים הנחוצים, נמשיך לעריכת הגוף. בעריכה נתחיל בהמרת הגוף לסוג בדי חדש שנקרא Mesh Body. באמצעות שימוש ב-Mesh Body נוכל לעשות שלל פעולות על הגוף במהירות, ללא הצורך להמיר את החלק לגוף SolidWorks רגיל. למשל, נוכל להגדיר חומרים ולבצע חתכים. לביצוע פעולות גיאומטריות מורכבות יותר נוכל להשתמש בפעולות בוליאניות שפועלות על גופים אלו. לאחר סיום ביצוע פעולות הזיהוי והעריכה, נוסיף את המודל לתוך ההרכבה באמצעות המשטחים שזיהינו. ובכך סיימנו להוסיף את המודל הסרוק לתוך הרכבת ה-SolidWorks שלנו. בנוסף על הפעולות שראינו, נוכל לבצע על גופי המש פעולות נוספות. למשל, נוכל לחתוך חלקים מתוך הגוף עם פעולת Trim Surface המוכרת. נוכל גם לבצע בדיקות גיאומטריות למודל הסרוק ולתקן אותם עם הכלים המוכרים, כמו למשל Delete Face ו-Delete Hole. אם הגוף הסרוק הוא גוף כבד מדי, נוכל להשתמש בפקודת ה-Decimate Mesh Body כדי להוריד את העומס הגרפי שלו בצורה משמעותית. תוכלו לראות בצד ימין את השיפור לאחר הפעולה. אם בחרנו לבצע Reverse Engineering מלא ושחזרנו את הגוף בסוליד, נוכל להשתמש בכלי ה-Body Compare כדי להשוות בין הגוף שיצרנו לבין גוף המש המקורי. חידוש נוסף החל משנת 2022 הוא האפשרות לבצע פעולות עוד יותר מתקדמות עם גופים מסוג Mesh Bodies. נוכל ליצור פיצ'רים גיאומטריים ישירות על הגוף, כמו למשל יצירה של פעולת Extrude על בסיס סקיצה דו-ממדית. גם בפקודת All Wizard המוכרת נוכל להשתמש על הגוף, כמו במקרה זה שנשתמש בפקודה כדי ליצור סלוט. לסיכום, עם היכולות החדשות שלנו בתחום המש, נוכל לשלב בקלות צורכי מודלים ומעצבי מוצר בתוך התכנון שלנו ב-SolidWorks.